ערב טוב. שמעתם קודם הרבה דברים על ליל הסדר, אבל אני אדבר, הלכות שמעתם, אני אדבר על מה שהקדוש ברוך הוא ישים לי על הלשון, מרצון שאת רצון שהדברים ייכנסו ללב. ההבדל בין חמץ ומצה בגימטריה זה 3. מה הקשר עם פסח? פסח זה מה שהפה סח, מה שהפה מדבר. אתם רואים הרבה דברים, אנשים לא דוברים אמת. הם אוהבים לעשות את הדברים מה שיתאים לסיפור שלהם, שהם יהיו צודקים. לכן אסור לשמוע בעל דין אחד בלי השני. משום שאפילו אם יגיד דברים אמת, אבל יגיד את זה בניגון כזה, להראות איפה הוא צודק. לכן, רק אם נמצא גם הצד השני, אז הוא יפחד. משום שהשני יראה כמה הוא אומר, לא אומר, הוא אומר את אותם הדברים. רק הוא ממעיט את מה שהוא רוצה ומנפח את מה שהוא רוצה. אם תשימו לב, אותו בצק, הוא יוצא ממנו מצה. אבל אם ישאיר אותו עם קצת זמן, הוא יתנפח ויהפוך חמץ, שיעור. ככה כל הדברים אצלנו צריכים להיזהר. מאוד לדבר אמת. אבא שלי זכר צדיק לברכה היה נוהג רק על דבר אחד, הוא היה מרביץ על שקר. אמר, בשקר הראשון אני כבר מסתכל עליך כרוצח, משום שהרוצח לא התחיל עם רצח, קודם הוא שיקר, אחר כך הוא גנב עד שהוא בא לרצח. אז בשקר הראשון אני כבר רואה את ההמשך מה שיהיה. לכן על שקר הוא מאוד מאוד הקפיד. וכך אומר גם השל"ה הקדוש, מספר שבארץ ישראל יש אנשים שהם מאוד מקפידים על הילדים שלהם, על האמת. האמת היא אמת צרופה, ואי אפשר לשחק עם האמת. מה שאמת, אמת. אבל אבא שלי לימד אותי עוד משהו. הוא אמר לי, למה בן אדם משקר? הוא רוצה להתחמק מהתחייבויות, מאחריות, להצדיק. לא יעזור לך שום דבר. סוף גנב לתלייה. אבל אם תגיד את האמת, אתה תחדור דרך קירות של פלדה. זאת אומרת, בן אדם לא צריך לפטפט. לא שואלים אותו, הוא לא חייב להגיד. אבל כששואלים אותו והוא חייב לענות אמת או שקר, אז אם הוא רוצה על ידי השקר להציל את עצמו, זה לא ילך. סוף גנב לתלייה. ואם אתה תלך עם האמת, רק כמה שאתה מחויב. אבל אם אתה תלך עם האמת, תחדור דרך קירות של פלדה. אני כבר מסתובב בעולם 10 שנים, נוסע הרבה לחול, והיום קצת פחות, אבל הרבה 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 נסעתי במטוסים, והיה לי כל מיני דברים. גישה של אבא שלי עובדת כמו שעון. אני יכול לראות את זה בחוש, לא פעם ולא פעמיים, שללכת עם האמת לא מפסידים. אבל הדבר הכי הכי גרוע, שבן אדם רוצה להצדיק את עצמו, אז הוא משקר את עצמו והוא חושב שהוא אומר אמת.
ועל זה אדם צריך לחפש את האמת. וזו, את זה יכולה לעשות עמל התורה בדקדוק בהלכה. עמל התורה מלמד אותנו לחפש את האמת לאמיתה. איך התורה מלמדת אותנו לעשות את זה? אני חושב שאמרתי לכם פעם, שהמשנה לוקחת, הגמרא לוקחת קטע מהמשנה, והיא בודקת מה הכוונה במשנה. אפשר להבין את המשנה כך, והיא מחפשת מה באמת הכוונה במשנה. והכל נראה בדיוק. ואם זה נכון, אז ההלכה היא כמו הפירוש הזה במשנה. הלכה בשולחן ערוך וכל הסעיפים, כמו שכתוב פה במשנה. ואז הגמרא מוצאת לך סדק בפירוש הזה, ואם יש סדק אז זה לא אמת. ואז הגמרא מחפשת אופציה אחרת. ואז הגמרא מחפשת אופציה אחרת, ועכשיו כבר הכל נראה נכון. היא מוצאת לך גם באופציה השנייה סדק. היא עושה לך 6, 7, 8 תרגילים לפעמים. למה? שהיא תגיד לנו ישר את האמת ולא תוציא ולא תמתח אותנו. היא רוצה ללמד אותך איך לחפש את האמת ולא לוותר. החזון איש כותב, בנית בניין אדיר של 3 קומות בפלפול שלך. אם אתה בסוף רואה שזה לא אמת, אל תרחם עליו. עם הידיים תוריד אותו, משום שזה לא אמת. בן אדם אוהב להצדיק את עצמו, בפרט אם יש לו דין ודברים עם מישהו אחר. אז הוא אוהב להצדיק את עצמו. אז הוא מנסה להבין את הדברים כמו שזה יהיה לטובתו. אבל אם הוא יחפש אמת, אז הוא לא יעשה את זה. וזה נאמר, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת זו הבנה. תבין את החבר שלך כמו שאתה מבין את עצמך. בגימטריה. כן, אבל למה 3 תפיות בגושנה? ה' וח'. כן, אבל למה? מה, כי פסח זה 3 אותיות, הפסח? לא אמרתי הסברים, אמרתי תראה כמה ההבדל. סך הכל 3. ואתה רואה שעם עוד 3 אפשר לעשות מזה חמץ. רק קצת מנפחים את הדברים. ואהבת לרעך כמוך, זה להבין את החבר שלך כמו שאתה מבין את עצמך. יש לנו הרבה מידות שצריכים לרדת מהם. גאווה, תאווה, כעס. וזה מחריב לנו את החיים. אם בני אדם היו יודעים להיות יותר מאופקים ולדון לכף זכות, הדבר ראשון בבית, היה להם הרבה יותר שלום בית, כן או לא? פשוט. אז למה לא לעשות את זה? למה לא לחיות לפי חוקי התורה שמלמדים אותך לא תשנא את אחיך בלבביך, לא תיקום ולא תיטור? אבל הייתה לי, קרה לי דבר נורא. אשתי, עליה שלום, נפטרה לפני 26 שנה, היא חלתה במחלה, לא עליכם, לא עלינו. מעניין, כל אחד דחף את האף ונתן לי עצה מה לעשות. ספרתי 64 עצות נתנו לי. לא 64 אנשים, יותר, אבל 64 עצות. העצה אחת הייתה נראית לי כעצה טובה. לנסוע למיאמי, ושם יש מקום שהם אוכלים רק צמחונות, ויש כל מיני פעולות שהם עושים, הם לוקחים מנביטים חיטה, וטוחנים את זה ומוצאים חלב חיטה ושותים את זה ועושים את זה חוקנים, אבל הכל צמחוני לגמרי. אין זכר לא לביצה ולא לחלב ולא לגבינה, ובוודאי שלא לבשר ולא לדגים. ואת הכל הם היו טוחנים, אפילו את האבטיח עשו מזה מיץ ומהמילון, והמון אוכל היה שם בשפע בשפע. ואמרו שזה שם לפי הסטטיסטיקה, הכי הרבה אנשים
שיצאו מהמחלה היה מהמקום הזה. לכן חשבתי שהמקום הזה מתאים, שאלתי את הרב, הוא אמר לי לנסוע. כמה שעות לפני הנסיעה הבנתי שזה לא יעזור. צלצלתי לרב, הייתי פה בכותל ואמרתי אני רוצה לבטל את הנסיעה. אמר לו, תיסע משום שגלות מחפרת. תיסע. איזה גלות הייתה הנסיעה הזו? תארים לכם, הייתי עם אישה כזו חולה 30 שעות במטוס. מדהים. נכון, נתנו לי מקום טוב וזה, אבל 30 שעות. הנסיעה לאמריקה לוקחת 11 שעות. למיאמי עוד שעתיים וחצי, שלוש. איפה ה-30 שעות? באותו מטוס היינו צריכים להגיע למיאמי. ואז היה שלגים ומשהו התקלקל. וזה ועד שתקנו, ואז כבר הצוות התחלף, אז היו צריכים לחכות לצוות אחר. בקיצור, 30 שעות הייתי במטוס. גלות או לא גלות? כשאני הגעתי לשם, היה שם רופא שקראו לו בריינס. אבא שלו היה יהודי ואימא שלו הייתה גויה. ואשתו הייתה גויה שלמה. וכשהוא מקבל אותנו, הוא מסביר לנו כזה דבר. תבינו, המחלות זה לא המחלות. המחלות זה אור אדום, איתותים על קלקול המידות. מוטט לך, יש לך בעיה בגאווה, יש לך בעיה בכעס, יש לך בעיה זה, אז מה הפטנט שלנו? אנחנו מוצאים את הבן אדם לשלוש שבועות מהתקן, הוא לא אוכל כמו שהוא אכל, הוא לא זה הכל, שום דבר, הכל הוא יוצא מהתקן שלו, ואז קל לו לצאת מהגאווה, מהתאווה, שיתפוס טרמפ על זה שהוא עכשיו לא אוכל כמו תמיד, לא יושן זהו. מזה אז הוא יכול לתפוס טרמפ על זה ולצאת מהמידות הרעות שלו. ואז הוא יצא מהמידות הרעות שלו, יהיה בריא. יצאתי החוצה, פרצתי בבכי נורא והיום, אני צריך לבוא מהארץ עד שגוי יגיד לי שהבעיה זה המידות הלא טובות, זוהי הבעיה, וסך הכל המחלות זה לעורר, ופשוט צריך לצאת מהתקן ולעשות ולתפוס על זה טרמפ. חשבתי, האם פסח זה לא זה? פסח זה אחרת מכל השנה. יש מצב חדש, את זה לא אוכלים, את זה לא אוכלים, את זה וזה, אבל המטרה היא אור ליוד דלת, בודקים את החמץ לאור הנר, לבדוק אם אתה בסדר או לא בסדר. אם אתה אמיתי או אתה משקר את עצמך. אתה חושב, אין לך שלום בית, אתה חושב, אתה לגמרי בסדר, כל האשם נמצא בה. עשית פעם חשבון הנפש, הלכת לשאול מה עושים, איך יוצאים מזה. לכן, המצב של פסח נותן לנו קודם, האוכל שאנחנו אוכלים, תמיד תדעו לכם שיש הרבה מאכלים שעושים שם שקרים. לא משנה, זה יכול להיות אפילו בקפה, אפשר שם גם כן לטחון קצת חיטים, או כל מיני דברים. אנחנו היינו רגילים לאסר את הקפה, שמא שמו שם משהו שצריך לאסר. בפסח אתה יודע שזה טהור. גם התבלינים, גם הזה, כל הדברים טהור. כל הדברים שעושים אותם ממש כשר לפסח על ידי העדה החרדית או על ההכשרים הטובים. אתה גם שם לב שזה יותר טעים, זה יותר אורגינלי. משום ששם אין תערובת. ככה אנחנו רואים בפסח, כיוון שאנחנו אוכלים דברים בלי תערובת. כל הדברים האלה משפיעים עלינו. שאנחנו נוכל לעשות בדק בית. בקשר לחיפוש האמת, ומה דקדוק ההלכה יכול לעשות, לא זוכר אם אמרתי את זה או לא, אבל החזון איש היה אומר לנו, בן אדם נטל ידיים, אמרתי את זה פעם? בן אדם נטל ידיים, והמים צריכים להגיע עד הפרק. אבל בטעות זה הגיע לו רק ככה. פה היה יבש.
הוא חייב לייבש את הידיים, לנגב אותם היטב היטב, וליטול פעם שנייה. הוא נטל פעם שנייה אחרי שהוא ייבש טוב טוב, הוא נטל פעם שנייה, ומישהו עבר ונגע לו ביד. וואו, צריך עכשיו שוב לייבש, ובפעם הזו שהוא ייבש שוב, עכשיו הוא ייטול שוב, הוא ייטול בסדר. הוא נטל פעם שלישית, פעמיים עוד הלך, הוא נטל פעם שלישית, ובפעם הזו מישהו עבר לידו ויש לו ספק, נגע או לא, בפנים הוא יודע שהוא כן נגע, אבל אפשר להגיד אולי הוא לא נגע. עושה את הרשבון, כן נגע, לא נגע, כן נגע, אתה יודע מה הוא לא נגע. למה? בגלל שהוא מתעצל, ניטול ידיים פעם שלישית. הוא ירא שמיים, הוא משקר את עצמו, הוא יודע שזה, הוא יודע שהוא נגע. אבל כיוון שהוא יכול להגיד שאולי הוא לא נגע, אז הוא אומר, אתה יודע מה הוא לא נגע. אז ככה החזוני שאמר שדקדוק ההלכה משפשף את המידות. משום שאם אתה מחפש את האמת בדקדוק ההלכה, אתה תחפש את האמת עם מה שקורה עם עצמך. אם אתה בסדר או לא בסדר, ואז ככה אומר על ידי זה שאנחנו לומדים ומעיינים ומחפשים את האמת ולא מוכנים לוותר עליה. גם אם אנחנו רואים שחידשנו חידושים עצומים, אבל אם אנחנו רואים שזה לא אמת, אז זה לא אמת. מרן הרב שך אמר פעם שיעור, ואיזה בחור צעיר שאל אותו שאלה, ועם השאלה שלו הוא סתר לו את כל מה שהוא הכין. לקח הרב שך, סגר את הגמרא ואמר, הדברים שהכנתי הם לא אמת, השיעור הבא מחר. הוא אמר, תלמידים, אבל אנחנו רוצים לשמוע את מה שחידשת. אבל זה לא אמת, הוא אמר. השיעור הבא מחר. אני חושב שזה היה השיעור הכי טוב בשביל התלמידים. משום שכל העולם מלא פוליטיקות. ויש אנשים שהם חושבים שהם מנהלים את העולם. הם שוכחים שלעולם יש מנהל. ועל שקרים יש מחיר. אנחנו מקבלים את זה במקום, מקבלים את זה אחר כך, אבל יש מחיר לשקרים. אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה פה. לכאורה החרדים עלו על העין הרע, מה אתם רוצים? יש 8 ויש 7, וגם 7 האלה גנבו להם, חסר להם 200 קולות, וגנבו להם כמה אלפי קולות, מקומות ששכונות ממש חרדיות, אז בחרו שם, הקולות היו לעבודה, אין שם אף אחד שייתן לעבודה. יש מקומות של חסידי גור וזה היה ערבים. אז ברור שהחסידי גור לא בחרו לערבים. הסימן שהיה פה כל מיני שקרים, היום הם נלחמים על זה. אבל גם אם נניח שיצא להם 8, אז הסכנה לא עברה, משום שאותו אדם, אם אפשר לא לקרוא לו אדם, אותו ליברמן, כמו שהשמאל, האותיות שלהם זה אמת, נכון? כבר מזמן לא, אבל הפעם היה אמת. וזה השקר הכי גדול, וקוראים לזה אמת. ליברמן, זה התרגום שלו בעברית, זה אדם אהוב, ליברמן. והוא הלוחם הכי גדול בתורה. הוא רוצה שיקחו את בחורי הישיבות לצבא, ועל זה הוא לוחם, והוא היום לשון המאזניים. הסכנה גדולה או לא הסכנה גדולה? סכנה מאוד מאוד גדולה, אנחנו צריכים הרבה הרבה להתפלל, שהקדוש ברוך הוא יגלה כבוד מלכותו עלינו מהירה, יופיע וינשא עלינו לעיני כל חי, ויראה לנו את הנפלאות, והוא כבר הראה לא פעם. אני זוכר שכל הממשלות כמעט נפלו על הנושא של השבת. הייתה ממשלה אחת שלא נפלה על השבת, כשברק היה ראש ממשלה זה לא נפל על השבת. הוא העביר משכנים בשבת, משכן גדול ושני משכנים קטנים, ואי אפשר להעביר אותם ביום חול, רק בשבת. ולכן חייבים להעביר אותם בשבת.
זה היה מלחמה בשבת מהדלת האחורית. בסוף המשכינים האלה התקלקלו ובבושת פנים הביאו אותם בלילה שאף אחד לא יראה וביום חול. אז רק שם לא שתק לו על זה, אבל תמיד הייתה לנו הקושייה, ריבונו של עולם. תמיד הממשלה נופלת השבת, למה הפעם היא לא נפלה? אתם זוכרים את התירוץ שלי? אבל כדאי להגיד אותו, הם לא, שהם לא יודעים. אני לא אומר שברק עשה את זה. אני לא הולך להאשים אף אחד, אבל אני רק רוצה לשאול אתכם. אם ממשלת ארצות הברית שהיא דוחפת את האף, היא רוצה להכתיב לנו את החיים, זה ברור או לא ברור? כל הזמן היא רוצה להכתיב לנו את החיים. יש לה הרבה כסף. אז אם היא תחליט שהיא תמצא משטף, שימכור את הארץ לערבים, יעשה איזה הסכם, אבל בכדי שיסכימו להסכם, אז עוד היו הרבה אנשים שהיה אכפת להם, היום כבר אין. 100 הצעות יהיה אמון עשו לו על הסכם אוסלו. אז אם ממשלת ארצות הברית תיקח בן אדם, תגיד אתה מקבל 300 מיליון דולר בשוויץ, קח עוד 40 מיליון דולר, תפתח עמותות אפקטיביות, ותעשה לך קומפיין, ותילחם להיות ראש ממשלה, ובתור ראש ממשלה אתה תצליח ואנחנו נתמוך בך, אל תדאג, ואז תצליח להעביר הסכם למכור את המדינה לערבים. הם היו מוצאים משטף כזה? עם כאלה הצעות? סביר להניח שהם היו מוצאים? אני ארוויחו אבל שיהיה להם גוי פה, מה הם יהיה? הם להפך מפסידים, אבל אני לא מדבר על היום. הם כל היום מנסים לעשות את זה. אם אתם תחשבו טוב, אז מצד כמה ראשי ממשלות הם כבר מזמן היו מוכרים את המדינה לערבים, הם כבר הכינו גדרים ודברים וזה וזה. למה באמת המדינה לא שם? משום שהערבים לא רוצים לקבל. פה אתה רואה כמה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. זה צודק או לא צודק? כמה וכמה פעמים הם מוכנים למכור כבר סוג גדרי הפרדה וכל מיני, מוכנים לתת את ירושלים, מוכנים הכל. איך זה לא קורה? הקדוש ברוך הוא שומר עלינו. אבל בנושא הזה, למה הממשלה לא נפלה בגלל השבת? תשמעו את התוכנית שאני נראה לי, זה פרשנות, זה לא חייב להיות שזה נכון, אבל זה יכול להיות נכון. כשהוא הלך לעשות את הסכם אוסלו, היה לו 100 הצעות אי אמון. זה נעים? לא נעים. אז על זה הוא הלך לעשות משאל עם. הולכים לעשות מה העם אומר. אבל ברגע האחרון הוא הפך את המשאל עם לבחירות מחודשות רק לראשות הממשלה. לא משנה שזה עלה מיליארדים לאזרח, אבל זה מה שהוא עשה. מה הייתה התוכנית שלו? מה שנראה לי. אין לי הוכחות, אבל זה נשמע. התוכנית שלו הייתה פשוטה. הוא יפנק את הפלסטינים, ייתן להם המון כספים והמון זהו, וממילא כל הערבים יבחרו בשבילו. אז יראו, הוא יבחר פעם שנייה לראש ממשלה, ויש לו את הכל בכיס. וזו תוכנית עצומה. אבל זה אחיזת עיניים, זה לא שהיהודים בחרו בו, הערבים בחרו בו, לא היהודים. הערבים בגלל שהוא בשבילהם, הם בחרו בו. היום כולם יודעים שהשמאל הוא בעד הערבים, נכון? תמיד הוא מצדיק אותם, לא אותנו. מה? כולם יודעים. גם לפני כמה שנים הם הודו שהנוצרים מתחזקים אותם, שמקבלים כסף מהנצרות. ריבונו של עולם, אז אם הוא עושה כזה דבר, אז ברגע שהוא פעם שנייה ראש ממשלה, אף אחד לא יגיד למצמץ בעיניים נגדו. העם בחר בו פעם שנייה, העם רוצה אותו. אז הוא כבר לא צריך משאל עם. העם רוצה אותו. ואז כשהוא היה בטוח שיש לו את ראשות הממשלה בכיס, אז הוא הוציא את השפנים. מה היו השפנים שלו? אני הולך לעשות ירושלים חילונית, תחבורה ציבורית תיסה בירושלים. אני מבטל את המילה יהודי, מה אין יהודי, עד היום אין יהודי בתעודת זהות. מחק את זה. וכל מיני דברים, ויוכלו להתחתן, כהן עם גרושה, ויוכלו לאכול חזיר, ויוכלו, ומבטיח הבטחות, הבטחות, הבטחות מה הולך לעשות.
מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? אבל זה הרי אחיזת עיניים, לא העם בחר בו, הערבים בחרו בו. מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? ברגע האחרון, יום לפני הבחירות, המופתי המוסלמי מודיע שלפי ההלכה המוסלמית אסור למוסלמי לבחור בראש ממשלה יהודי. גמר לו את הכל, בבת אחת. אז זה הסיבה, לכן הוא לא הפיל אותו על השבת. לכן הוא לא הפיל אותו על השבת, משום שהוא רצה שיגלה את הטלפיים שלו, שיראה בדיוק מה הוא רצה לעשות, ואז הוא נתן לו את הסתירה המצלצלת. אבל מעניין שמאז לא עושים הצעות אי-אמון. הציבור הוא יושן. הוא הפך את הציבור מיואש, סינתטי. זה לא אותו ציבור שהיה אז. אני זוכר אז את המודעות הגדולות, נותנים נשק לערבים, נותנים... היו כל כך הרבה פעילות. היום כולם שותקים, שעה, שתיל. שום דבר לא, לא עושים זה שום דבר. אבל הממשלה שלו נפלה במקום על השבת, נפלה לגלות מה הוא באמת רצה. אם אנחנו... זה דבר מדהים. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אנחנו מאמינים באמונה שלמה ש... נכון שהוא לישון מוזניים ליברמן, אמת, אבל הקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. ואני אגיד לכם למה הוא חייב לשמור עלינו. משום שבלי ישיבות אין פה מדינה, אין פה אבן על אבן. בדרך הטבע אין למדינה הזו זכות קיום, שאף אחד לא יבלבל במוח. מי שיודע מה שיש לחיזבאללה נגדנו ומה שיש לכולם, וחוץ מזה שגם כל הגויים שונאים אותנו. הם משחקים אותה, אבל כולם הוכיחו בשואה איך שכולם שונאים אותנו. פלוס אמריקה, כולם. זה מה שאנחנו אומרים בהגדה. והיא שעמדה לאבותינו ולנו. שלא אחד בלבד עמד עלינו, מה? לחלותינו. לחלותינו זה נקרא לגמור, מה שהיטלר ימח שמו רצה, יודנריין. לחלותינו, אלא שבכל דור ודור, כולל הדור הזה, עומדים עלינו, לחלותינו. וכמו שתמיד הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם, גם היום הוא יציל אותנו. בלי בחורי ישיבות אין פה כלום. הם עומדים בזכות התורה שלומדים. בן גוריון ידע את זה. אבל על זה נאמר משנה השם יכחשו לו ויהיתם לעולם. אני כבר אמרתי פעם את ההסבר. מאיפה אני יודע שבן גוריון ידע. אבל במציאות הוא ידע, וגם הרבה הרבה בצבא יודעים את האמת הזו. הרבה יודעים. המשחקים משחקים, ויזנב בך כל הנכשלים אחריך. מנסים לחפש את הנכשלים, וכמה שהם יכולים לנגוס. וזה מלאכתו של המלאק. אשר קרחה בדרך, מצנן אותך, לא היה כל כך, אף פעם לא היה כל כך הרבה תורה כמו שיש היום. בלי עין הרע כמו דור דעה. אבל איפה שרואים מוחות, איפה שזה, מנסים לגנוב אותם. מנסים לעשות מאיתם משהו. ואף על פי כן, בלי עין הרע, יש לנו אלפים, אלפים, אלפים של בחורים, שבגיל 18, 19, 20 כבר יודעים ש"ס ושולחן ערוך, רק כמה ספרים מתחברים על כל מיני נושאים. מי שלא לומד לא יכול לחבר ספר. והמוני המוני ספרים, זה לא יאומן כמה ספרים מחברים כל מיני צעירים בסוגיות הש"ס וזה וזה. יש תורה, יש תורה. אבל רק בזכותה אנחנו קיימים, אם לא בריתי יומם ולילה, חוקות שמיים וארץ לא שמתי. התורה מתחזקת אותנו. אני לא יודע אם סיפרתי לכם פעם את הסיפור שבסקדים רב חיים קניבסקי אמר שבבני ברק לא יפלו סקדים. אז אשתו שאלה אותו, מה אתה נביא? אתה חלמת חלום? אתם זוכרים את זה? אתם זוכרים מה שאמרתי על זה? המציאות. אבל איך הוא הסביר את עצמו רב חיים קניבסקי? אתם זוכרים? מה הוא ענה לאשתו? זוכרים? זה טוב להזכיר את זה פעם שנייה.
מלך ארם. נלחם במלך ישראל. זה טבעי, יכול להיות. אבל הייתה לו בעיה. כל מה שהוא מנסה לתחמן את מלך ישראל, מלך ישראל יודע, הוא יודע איך להישמר ממנו. אוסף מלך ארם את החבר'ה שלו, ואומר להם, מי מאיתנו למלך ישראל? מי המרגל? מי מעביר לו את הידע? מה? מאיפה הוא יודע הכל? אמרו לו, אף מרגל ואף שמרגל. יש להם נביא, שמה שאתה חושב בחדרי חדרים, הוא יודע והוא מגלה לו. ככה חייבים ללכת ולחסל את הנביא הזה. לוקח את הצבא שלו, הכל כתוב בנביא, אני לא מוצא אצלכם האצבע. לוקח את הצבא, כן, לוקח את הצבא, הולך לחסל את אלישה. גייחזי מסתכל מהחלון ורואה שהצבא בא לחסל את אלישה, הוא אומר, אבי, אבי, מה עושים? אבא, אני, מה הוא? צבא הולך לחסל אותך. אלישה עונה לו, הצבא שלי יותר גדול מהצבא שלהם, אין לך מה לפחד. בטח גייחזי חשב שצריכים לקרוא לפסיכיאטר דחוף, מה הוא מדמיין? אומר אלישה, אלוקים, פקח את עיני הנער, תפתח לו את העיניים שהוא יראה. ואז התפילה של אלישה התקבלה, ופתאום הוא רואה פרשים על סוסים, אש, הוא רואה צבא אדיר. ואז הוא נרגע. הצבא הזה עיקה בסנברים את הצבא של מלך ארם. בסוף, זה היה בלילה, בבוקר הם מוצאים את עצמם מקוטרים בתוך החצר של מלך ישראל. שואל מלך ישראל את אלישה, אבי, הכנו היא נמצא אצלי, אני עכשיו יכול לחסל את מלך ארם? אז אומר, זה לא פייר. אתה לא כבשת אותו בדרכי מלחמה. הוא נפל לידיים שלך, לא מחסלים. תראו איזה חינוך אלישה נתן לו. שמצב כזה אתה אסור לך לחסל. אז הוא אומר, אז מה לעשות? תכין להם ארוחת בוקר דשינה ותשלח אותם הביתה. שמעתם עצה של הנביא? זה לבד מדהים. שלמה המלך אומר את זה במענה רך ישיב חימה ולשון הקד שבר גרם, ואם רעב שונאך אכילי הוא לחם כי גחלים אתה חוטא על ראשו. אבל זו הייתה העצה של אלישה הנביא. כתוב בתנ״ך, בנביא, שאחרי הסיפור הזה הוא יותר לא, הוא עוד ממשיך להילחם במלך ישראל, אבל אף פעם לא ניסה יותר לתחמן אותו. זה היה הבית ספר הכי הטוב, ארוחת בוקר עד שינה, והיא סדמה לו, הוא לא נלחם איתו בכלל. כך, תאכל, מלא את הבטן. אומר רב חיים קניבסקי לאשתו, מי את חושבת? היה הצבא של אלישה, זה מאות אלפי דפי גמרא שנלמדו במשך השנים בבני ברק. מיליוני המשניות שנלמדו במשך השנים בבני ברק, זה הצבא שיעצור את הסקדים. הוא עצר או לא עצר? 39 סקדים, הרוג אחד. והיה הסקד הגיע לבני ברק, בפונביז' עמדו על הגג והסתכלו, וראו איך שמגיע סקד לבני ברק, ופתאום הגיע פטריוט, והפטריוט הזה, במקום לפגוע בו, אז הוא מהצד דחף אותו, ודחף אותו, דחף אותו, עד 10 מטר אחרי הגבול של בני ברק, דחף אותו לרמת גן. והפלא היה שאפילו החוט של הגבול, לא, של התחום, לא נקרע. היה איזה ניסים שהיו שם, בלי סוף ניסים, שאי אפשר לתאר, אני רק אספר לכם אחד, יהודי שגר ברמת גן והבת שלו גרה בבני ברק, והוא שומע את הטלפון מצלצל בליל שבת. 45 דקות הטלפון מצלצל. יש לו בת יחידה, מי יודע מה קרה שם? אבל הוא לא ירים את הטלפון, זה לא בטוח. הוא שומר שבת, הוא לא מרים את הטלפון. אבל הוא מטריח את עצמו ללכת לבת שלו, לראות אם קרה משהו. הוא הולך שעה וחצי יותר, מגיע לבת שלו, פותח את הדלת, אומר בביתי, מה קרה? תגיד, מה קרה משהו? מה קרה? למה הטלפון צלצל? אני לא יודעת. טוב, אז אני הולך הביתה. כל בסדר, אני הולך הביתה. היא אומרת לו, אבא, אתה לא הולך הביתה.
הגעת עד פה, אתה נשאר פה. והוא נשאר אצלה, למחרת בבוקר לא היה בית. הבית הזה הלך לגמרי, אם הוא היה בפנים, אז הוא היה נגמר. כאלה ניסים ונפלאות, אני לא יודע למה אנשים לא מכניסים את זה טוב לראש, כאלה ניסים ונפלאות קרו בסקאדים בלי סוף. בלי סוף. איך אנשים לא פותחים את העיניים שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם? איך אנשים מעיזים ללחום בתורה הקדושה? איך אנשים מעיזים ללחום באלו שבזכותם הם חיים? יש לך טמטום יותר גדול מזה? אבל זה לא הוא. זה לא ליברמן ולא בנט ולא זה, זה לא הוא. היה לי סיפור עם איזה בחור תימני, בחור בן 14-15, האמא שלו מצלצלת לי שהוא לומד בישיבה אשכנזית, והישיבה הזאת הוא לא רוצה להתפלל עם אשכנזים, הוא רוצה להתפלל רק עם תימנים. והישיבה אומרת, אתה לומד פה, אתה חייב להתפלל פה. הוא עקשן, הוא לא מוכן. הישיבה רוצה להעיף אותו. אז אמא אמרה, חבל, הוא היה חתן המשנה, הוא יכול לדעות גדול הדור, חבל שבגלל כזה שטות הישיבה תעיף אותו. אמרת, אני מוכן לדבר עם הישיבה, אבל אני קודם רוצה לראות את הילד. הביא אליי את הילד, הסברתי לו, שאלתי אותו, אתה יודע שאתה ילד מכונן? הוא אומר, כן. אתה יודע שאתה יכול לצאת אחד מגדולי הדור? הוא אומר, כן. אז אני מגלה לך סוד. הוויכוח שלך הוא בכלל לא עם הישיבה, יש לך טעות. השטן! המלאק לא מפרגן לעם ישראל עוד גדול דור אחד כמוך. אז הישיבה היא רק האמצעי לעשות מה שטן רוצה, זה של השטן. והשטן נלחם בבורא עולם, ואותך הוא רוצה איתך לראות חיצים כביכול בבורא עולם. והתירוץ זה הישיבה, זה בכלל לא הישיבה. אין לזה שום קשר לישיבה. בינינו אני שואל אותו, כשאתה קם מאוחר, אתה הולך לשטיבלך של האשכנזים, נותן חיוך, כן, כן, כן. וזהו, אני שמעתי את זה ממישהו, אחרי אכלתי לשאול אותו. אז הוא מיד הסכים. הוא הולך, הוא לא ישחק לשחן, לשטן בידיים, הוא קלט את זה. את זה ליברמן לא מבין, זה לא אתה. אתם קחו לפיד, סבא שלו היה חסיד ויז'ניץ נלהב וחיבר ספרים. אבא של תומי. זה הוא. נבוזרדן הבין את זה. נבוזרדן הבין כשהוא אמר לו שהקדוש ברוך הוא רוצה להניש את עם ישראל, הוא בא אליך פורי, יודי באו גברו, הוא רוצה לנגב את הידיים בנבוזרדן, הוא רץ מהר והתגייר. אחרי שהוא רצח כל כך הרבה אנשים על דמו של זכריה. ואחרי זה, אז הוא הבין, שאל מה זה, מה זה? יש גזרה עליהם, הוא בואי יודי, הוא בואי לכפור היודי ברוגע, הוא רוצה לנגב בך את הידיים. מה? הוא רוצה לנגב בי את הידיים. וואי, הוא קלט את זה. הוא התגייר. הוא הבין מי בורא עולם ומי פה בעל הבית ומי הוא עושה, יש לו חשבונות. אמרתי פעם, למה באמת הקדוש ברוך הוא נתן להרוג כמעט מיליון איש על דמו של זכריה? יש נביא, שהנביא הזה בא, הוא גם כהן, והוא נביא ואומר לעם ישראל שיחזרו בתשובה והולכים ורוצחים אותו. כמעט מיליון איש הוא הרג על דמו של זכריה, עד שהוא פתח את העיניים. שאלתי, למה באמת הקדוש ברוך הוא נתן כזה דבר, שמיליון יהודים יהרגו על דם של יהודי אחד? אני לא מצאתי את התשובה כתובה, אבל הלב אומר לי שהיא תשובה נכונה. הנקמה שהקדוש ברוך הוא התנקם בגויים, אין לנו אפילו חלום ודמיון איך תראה מה הזו. האור החיים הקדוש אומר, מצרים הוא היה צריך להינקם באומה אחת, לפני הגאולה ב-70, והנקמה הזו תהיה נוראה ואיומה. ואנחנו קרובים אליה. נשאר לנו סך הכל 221 שנה, עד סוף האלף השישי, אנחנו קרובים לנקמה.
והנקמה הזאת תהיה נקמה נוראה ואיומה. אז יש מקום שהגויים יגידו, אנחנו לא ידענו מה הערך של יהודי, מה אתה רוצה מאיתנו? אם אנחנו היינו יודעים מה כמה יהודי שווה, לא היינו עושים את זה, למה לא גילית לנו? היית מגלה לנו מה הערך של יהודי. אני לא גיליתי לכם? בשביל יהודי אחד הרגו מיליון יהודים? הבנתם מה יהודי שווה? אל תגידו שלא ידעתם מה זה יהודי. זאת אומרת שזה היה להם שיעור להבין מה שווה יהודי ומה הם ישלמו. אבל טמבל נשאר טמבל, הם לא קלטו את המסר. אחי היקר, מיסטר ליברמן, תלמד מנוזרדון, תוריד את הידיים שלך מהר ממה שזה אש, אש. תוריד בזמן, לפני שיהיה מאוחר. הקדוש ברוך הוא לא ישתוק, הוא הבטיח לשמור על התורה שלו. תורה מגינה ומצילה, אומרת הגמרא, באמת תורתנו הקדושה. תורה מגנו ומצלו, בין בידנא דאסיק בה, בין בידנא דלאסיק בה. והתורה הזו שומרת, ובזכותה אנחנו קיימים, אין שום הסבר, אנחנו חיים מקופה משותפת. ואנחנו ערבים זה בזה, אז הקדוש ברוך הוא לוקח כל הזמן צדיקים ועוד צדיקים ועוד צדיקים ועוד צדיקים בשביל להשאיר אותנו בחיים. אבל מי שמתחיל עם בורא עולם לא עשה עסקה טובה. משום שהוא יהיה סמל למה שיקרה לו. כמו שקרה לברק, כמו שקרה אף אחד. בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידה. ואיזה ניסים, אתם לא יודעים איזה טובה הם עושים לנו. אני גם לא ראיתי את זה כתוב, אבל אני פירשתי שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו. מה זה שלא? מי זה אחד? בורא עולם. יש לו איתנו חשבונות. יש לו חשבונות מספיק למה מגיע לנו אנשים. אבל למה יאמרו מצרים ברעה הוציאם להרוג אותם בערים? מזל שהחשבונות שלנו זה לא רק איתו, מזל שרוצים לחסל אותנו ואז הוא מוכרח להציל אותנו. שלא יהיה עוד בלבד עמד עלינו, אלא כולם רוצים. ואז מחייבים אותו להציל אותנו. הם נותנים לו את הכוח, הם רוצים, כך היה במצרים בדבר אשר זדו עליהם. מכל הדברים שהם עשו להזיק לנו, משם הגיעו הישועות. את צרה אל יעקב וממנה יבשע, מהצרה נושעים. כשאנחנו נראה את סבינו בבוקר חסדך ונרננה ונשמחה בכל ימינו. מה זה סבינו בבוקר חסדך? ברוז'ין היו אומרים, עיוור אוכל הרבה בגלל שהוא לא רואה את האוכל. אז אמרו, כל מה שאתה עושה זה טוב. אנחנו בטוחים שכל מה שאתה עושה זה לטובה. אבל תן לנו לסבוע שנראה את הטובה. זה נקרא, סבאנו מטובך. תן לנו לסבוע, זה הכל טוב. אדמו"ר מוויז'ניץ, אבס ישראל היה אומר, ואתה אמרת, היטב היטיב. מה זה היטב היטיב לשון כפולה? אז הוא אמר, כל מה שאתה עושה זה טוב, אבל תן לנו טובות טובים. הייתי ביתי, ביידיש הוא אמר, גוטה גוץ. אנחנו רוצים טובות טובים. גוטה גוץ. טובות טובים. מישהו אמר, ריבונו של עולם, מה זה גומל חסדים טובים? אם זה חסדים, זה כבר טובים. הוא אומר, אני רוצה חסדים באותיות של קידוש לבנה, שגם אשתי תבין שזה טוב. והוורט הזה הולך בכל מיני. פעם אמר לי אדמור מסקבר, אנחנו אומרים בזמירות של ליל שבת, מודה אני לפניך, אנחנו אומרים על כל החסד אשר עשית עימדי ועם בני ביתי. אז אומר, כל החסד אשר עשית עימדי, אז גם הדברים שאתה עושה כואבים, אני יודע שזה חסד. אבל אני מבקש גם עם בני ביתי. אני רוצה שתעשה גם עם האישה, שגם היא תבין. וזהו. אבל כשיגיע הרגע, בבוקר, שיגיע בבוקר, שאנחנו נראה את העלילות של בורא עולם, ומי היו
השחקנים, ומי היו המטופשים האלה שהם הסכימו לשחק, שלא קלטו מה שנבוזרדן קלט. הם לא ידעו מי בורא עולם, הם לא ידעו מי הם מתחילים, הם חושבים שהעולם הפקר. אבל כשיראו את מה שקרה ואיך הקדוש ברוך הוא עשה את הניסים והנפלאות, אז נהיה שבעים. בבויקר נראה נהיה שבעים. שמנו בבויקר חסדך, ונרננה ונשמחו בכל יומנו. אנחנו נרנן ונשמח על הימים הרעים גם בכל יומנו, משום שעל זה מגיע לנו שמחנו, כי מותי ניתנו. שנות ראינו רע, שנים שחשבנו שזה רע, גם על זה מגיע לנו שמחנו. אז לכן כמה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו ימים שחשבנו שזה רע ולא ידענו את הטוב שעומד מאחורי זה, אז אנחנו גם על זה נקבל את השמחנו. שמחנו כי מותי ניתנו, שנות ראינו רע, שנים שחשבנו שזה רע. יראה על עבדיך פעליך. איפה יראו את הפועל שפעלת? כשיראו בהדרכה על בניהם, איזה ילדים יש. במצב של היום, עם הניסיונות של היום, עם האייפונים, ועם הנגנים, איך שזה התחיל, אני זוכר שהתחיל, מי פעם היה, פטיפון קראו לזה. פטיפון היה פלטה, והיו שמים על זה איזה זרוע עם מחט, והפלטה הסתובבה, אם היה איזה קריץ בפטיפון, אז הוא אמר כל הזמן את אותו דבר. לכן אם מישהו אומר כל הזמן את אותו דבר, קוראים לו פטיפון שבור. וזה היה המקור של הפטיפון שבור. וזה עד שהתחילו פתאום לעשות טייפ רקורדרים, אז התחילו קלטות, היום זה דיסקים. הדברים שההתפתחויות האלה, אבל הניסיונות של נערים צעירים לעמוד בזה. אנשים שנמכרים לאייפון, לא אחד ולא שתיים, נהיו מחללי שבס. משום שכל כך נמכרים לזה, שאי אפשר בלי זה, אז גם בלי שבת, בסתר ואחר כך בגלוי. חורבנות, אבל זה רק בירור. הקדוש ברוך הוא עשה את המבחן. מי להשם אליי? מי באמת הולך איתי ומי הולך נגדי? גדלת במשפחה חרדית. גדלת סביב רבנים, גדלת זה ואתה מוצא לך את כל התירוצים. לרדת מהדת, משפחות שלמות ירדו מהדת. הכל בסדר, במצב הזה, אם אנחנו מחזיקים מעמד, מה אתם חושבים? לפני השואה, מ-18 מיליון יהודים, כ-9 מיליון, לא התנהגו כמו מיהודים. פלא שהגיע אחר כך שואה. אבל לשמחנו כי מותי ניתנו יהיה לנו גם על השואה. אני לא מבין איך יש כזה עולם התורה אחרי כזו שואה. השם מותיר לנו שרידים. את החזוניש, את רבן קוטלר, את האדמורים, את הזהו שהם הקימו חזרה את קרם בית ישראל. זה הרי לא יאומן מה שהם עשו. אני זוכר את הבית הכנסת של סטמר בבני ברק, בשנת תשי"ת, היו שם 30 מתפללים, אחד היה עם זקן, עם שטריים לא היה אפילו אחד. זה הכל היו ניצולי שואה. תראו איך שהכל התפתח ולאן שזה התפתח בצורה אדירה והכל, זה הרי לא יאומן. אפשר להבין את זה? זה טבעי? אני ראיתי שמי שאדמור נשאר, היה לנו, הייתה לי שכינה שהילד שלה למד בחינוך עצמאי. ואבא כעס על החינוך העצמאי, רצה להעביר אותו למזרחי. אשתו הלכה בלי כיסוי ראש. היא אמרה לבעלה, הייתה אישה חכמה, מה אתה רוצה? שיצא ממנו מזרחי? שים אותו בחינוך העצמאי, יצא ממנו מזרחי. אם תשים אותו במזרחי, יצא ממנו שמאלני. זה האישה אמרה לו. נדמה לי שיש להם היום ילדים, רבנים ודיינים. אבל היא הייתה בלי, אם האדמור שלהם היה נשאר בחיים, היא לא הייתה נשארת בלי כיסוי ראש.
כמה כאלה היו שהיו בלי כיסוי ראש אחרי השואה, שבאו מהבתים האלו. סיפר לי מיהודי באמריקה, הוא לו שמואל הרש, שמואל צבי, הוא פגש את האמרי חיים אחרי השואה, והוא היה בלי זקן. אני כבר הכרתי אותו עם שטריימל ועם זקן, אבל אז הוא היה עוד בלי זקן. אז הוא אומר לו שהאמרי חיים אמר לו, יש לי בשבילך דרישת שלום מסבא שלך רב שמיל הרש. אומר רבי, לא היה לי אף פעם סבא שמיל הרש. לא, אתה כבר נכד של שמיל הרש מלפני השואה, הוא אומר לו, אתה כבר הנכד שלו. ככה זה היה נראה. אני זוכר את הדמשק אליעזר, שהוא נפטר בתשנ"ו. הוא התארסן אצלנו בבית כמה חודשים כשהוא בא לארץ. היו באים אליו הרבה חסידי ויז'ניץ שבאו לפה והורידו את הסקנים והורידו את הזה והם באו אליו, הרבי הגיע, אז הגיעו אליו. אהבת ישראל שלו הייתה למעל הראש. האבא שלו, אבא סיסרואל, אמר כשאני אבא לא שמיים, ישאלו אותי מה פעלת בעולם, אומר אני הבאתי לייזר עליו. קראו לו רבי אליעזר. אומר אני הבאתי לעולם את לייזר. אומר זה מה שאני אענה. לא היה לו ילדים, לא עלינו, סך הכל הוא חי פה שנתיים והוא נפטר. המתיקות שלו הייתה אי אפשר לתאר. אבל החסידים היו באים אליו. היה בבית שלנו. 3 חודשים היה אצלנו בבית. ההורים שלי מסרו לו את החדר שינה שלהם, היו בעלי מסירות נפש, אין חוכמות. 3 חודשים, ראיתי חסידים שלו מגיעים, הם היו יוצאים מהחדר שלו, עם נפוחות מדמעות וזה וזה, והוא הפך את כולם חזרה. את כולם הוא הפך חזרה. וכולם היו משוגעים עליו. בכלל האמרי חיים, אני זוכר אותו המון אנשים ככה, בלי זקן, חסידים שלו. הוא היה מלטף אותם, עזיס ליב מבדיר, חיים מתוקים עליך, כך זה וזה, עם כזו אהבת ישראל, הוא יחזיר את כולם, את כולם הוא יחזיר. לא נשאר אף אחד בחוץ. עם אהבת ישראל שלהם הם הפכו עולמות. מה שהאדמו"רים עשו, מה שהאדמו"ר מסנז עשה, מה שעשו, האדמו"ר מסאטמר מה שעשה. האדמו"ר מסאטמר זה היה בדיוק טוב לארצות הברית. אני זוכר כשהוא הגיע לפה, זה עוד היה לפני קום המדינה, הוא היה גר בירושלים תקופה, אני אז פעם הייתי בירושלים וראיתי שקוראים 10 למניין בסעודה שלישית, למיירים, וזה קראו 10 למניין. מני שהוא היה שגר בשער הפינה באיזשהו מקום פה. היום, אחרי כמה שנים, הוא היה באמריקה, אז הוא היה אדמור ל-50,000 חסידים. לא משחק. אבל המציאות, איך היה נראה אחרי השואה? היה אחד הרב ישראל אברהם שטיין, קראו לה פולטצ'אנר. הוא היה הדובר, של היהדות החרדית של הקנאים, אבל הוא היה חסיד ויז'ניץ. אז הוא אמר פעם לאדמור מסאטמר, יש 2 שיכונים בבני ברק. חסידי ויז'ניץ לא היה להם שום קשר לכל הפוליטיקות, לבחירות, לשום דבר. חסידי סאטמר, אז כמעט כולם היו עובדי מדינה, בדואר, פה ושם. זאת אומרת, יש פה 2 שיכונים בבני ברק. שיכון ויז'ניץ ושיכון סאטמר. בשיכון ויז'ניץ אף אחד לא היה הולך לבחירות, אבל מה נעשה, הרבי מחייב. בשיכון סאטמר כולם היו הולכים לבחירות, אבל מה נעשה, הרבי לא מרשה. כך הוא אמר את זה לאדמור מסאטמר, וזה היה אמת. אבל תראו מה שהם בנו. ואני פגשתי אותו בתחילת תשכ"ג בטייבט, ואמרתי לו, רבי, החזון איש הלך בשיטה אחרת. יש חושך בעולם, חושך לא מגרשים ממקלות, חושך מגרשים עם אור. הוא לא היה בעד הפגנות ולא היה בעד הדברים האלה, רק להביא עוד בן תורה, עוד בת תורה, עוד בית יעקב, עוד תלמוד תורה ולבנות. אבל כולנו יודעים בארץ שאם אתה לא היית יושב בארצות הברית ומכה להם על הקודקוד עם המקל שלך,
היו מורטים לנו בארץ את הסקנים ואת הפאות. הוא הסתכל עליי והוא שאל אותי, ואתה קלטת את זה? הייתי בן 25 אולי. אתה קלטת את זה? אתה הבנת את זה? היום אני בטוח. אם הם היו יודעים כמה בעלי תשובה יש, אם היו רואים את זה בבחירות, היו שמים אותנו במחנות ריכוז. מי שיכול לקחת ילדים ולשלוח אותם להיות עכברי מעבדות ושני ניסיון, ריבונו של עולם, איפה? אנשים שהעלימו המון אנשים, ויש כאלה שהם מודים. כדו דיקטטורה הייתה פה של השמאל שלא חשבו על אף אחד. איך הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו? הוא ריחם והוא ירחם. הוא ימשיך לרחם. הכל מי שמתחיל איתו עושה את הברוך של החיים שלו. ואפילו ברגע האחרון עוד אפשר לתת קפיצה ולחזור בתשובה. בנט המסכן! כולם חושבים הוא התרסק, שהוא רואה מיד, אבל זה לא כך, יכול להיות גם לא גנבו המון קולות, יכול להיות שהוא ייכנס, ואז זה יהיה הפתרון שליברמן לא יהיה לשון מאזניים. אבל אנחנו לא נותנים לקדוש ברוך הוא עצות. הייתה אישה אחת שאמרה, ריבונו של עולם, אתה יודע שאין לי מה לתת לילדים שלי לאכול, אז אני מייעצת לך, אני מחר בבוקר אני אסתכל בהצטבה של אהרון שנמצא שם את הכסף. אם לא מתאים לך, אז אני יכולה להכניס את זה לכיס של החלוק הירוק. וככה 100 עצות הוא נתן לה איפה לשים את הכסף. היא נתנה לו איפה לשים את הכסף. אני צריכה לאכול. הילדים שלי צריכים לאכול. למחרת היא הולכת, בודקת את כל המקומות שהיא הציעה, והיא לא מוצאת כסף. היי ריבונו שלו. למה? היא הלכה לפתה כמה פרוטות, קנתה לחם מלפני שבוע, היא מנסה לפרוס אותו, וטוב, זה עם סכין חד, אבל היא רואה שנתקלת, פותחת הלחם, יש שם כמה דינרי זהב. ריבונו של עולם, מעניין, רק העצה הזו, לא נפלה לי לראש, רק את העצה הזו לא חשבתי. העצות שהקדוש ברוך הוא, אנחנו בטוחים! בטוחים! שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו, אין לנו אפילו שום ספק. הוא הבטיח לנו שיהיה ועלו משיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, הייתה לה השם המלוכה. ואף על פי שהתמהמה, בכל זאת, אחכה לו בכל יום שיבוא. לא התייאשנו מהגאולה. הבטחת לנו, אתה תקיים. איך תעשה את זה? זה רק אתה יודע. אבל זה יהיה... הודו להשם, קירו בשמו, הודיעו ועמים עלילותיו. אם אנחנו מגיעים למצבים כאלה, סימן שהגאולה קרובה. כדאי להתכונן. מישהו אמר לחפץ חיים רבי, שאני רוצה שהמשיח כבר יבוא, שהמשיח יבוא. הוא אומר, אתה מחכה למשיח, עם הפרצוף הזה אתה רוצה לקבל אותו, אתה לא מתבייש. זה נקרא שאתה מחכה למשיח. אם אנחנו נחכה למשיח, צריך להתכונן, צריך ללבוש בגדי שבת. אנחנו בחודש ניסן, שחזל אומרים בניסן ניגלו, בניסן עתידין להיגאל, אבל זה תלוי בנו. אם אנחנו נקרא, אנחנו לא צריכים להילחם, לא מקלות ולא שמקלות. השם יילחם לכם ואתם תחרישון. אנחנו לא צריכים לעשות כלום. הוא עושה בשבילנו הכל. אנחנו היינו מבקשים שהמצרים לא ירדפו אחרינו, לא הם מקבלים את ביזת מצרים. מרשלה הקדוש, תשתקו לי, יש תוכניות אחרות. אל תתערבו בתוכניות שלי. אנחנו משאירים לו לנהל את העולם, אבל כל אחד את החשבון נפש, אור ל-14 בודקים את החמץ שיש לנו בפנים, בן אדם לחברו, בן אדם למקום, כל איפה שאנחנו יכולים לתקן. בבקשה להתכונן לגאולה, זה הזמן. מה שאנחנו נתכונן, הקדוש ברוך הוא יראה את זה בזכוכית מגדלת, שלפחות רצינו, שלפחות עשינו משהו, שהיה אכפת לנו על הגלות. ושאנחנו רוצים, וזה אנחנו נזכה, בליל פסח הזה אנחנו צריכים לשבת עם ראש מורם, כשנפתח את הדלת, ונשאג, שפוי חמוס חול הגוי, אשר לא ידעוך, וכולו וכולו, ואז
פתאום יתגלה לנו אליהו הנביא ומסר לנו על הגאולה, אמן כן יהי רצון. חג כשר ושמח לכולם. טוב, אנחנו נדבר היום קצת מליל הסדר, קצת שונה ממדרשה אולי רגילה. חכמים ציוו אותנו לקיים סדר מסוים בליל הסדר. מהתורה צריך לאכול מצה, בזמן הזה גם מרור מדרבנן. אבל עשו לנו סדר. בתוך כל הליל הסדר צריך להבין שהעיקר בליל הסדר זה איך להשאיר טעם טוב מהחג. שגם אחרי שהאדם יוצא מהחג, נשאר לו טעם טוב. בעוונות הרבים, לפעמים אתה שומע מישהו, התורה, הקושי, די, די, מה עדיף להיות כבר אחרי החג. זה מילים שאסור לנו לשמוע אותם. אדם צריך להתענג, אדם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חגים ושמחת בחגיך, הפירוש הוא שהאדם צריך לצאת מהחג עם מטען, לא לצאת טעון, לא לצאת כולו רטון, לא מבסוט, לא נהנה כל כך מהחג, מכל הלחץ, מכל הסובב. לכן אנחנו אומרים כל פעם, חוזרים בחזרה לליל הסדר, כמה האדם צריך רק לתפוס את הנקודה שיצר הרע עובד שעות נוספות, ויש לו כוח, ויש לו יכולת לעשות אפילו דברים, להוציא אותנו משלוותנו. יש לו כוח, ויש לו יכולת להוציא אותנו מהשלווה שלנו. זאת אומרת, עד שכבר קנית חליפה חדשה, וחולצה חדשה, ובא הילד ככה דוחף לך את הכוס יין, דווקא האדום, ודווקא על החליפה, ודווקא על החולצה. ככה שמי שרואה יכול לראות ביום שבת בבוקר, את כולם ככה עם קצת חולצות מלוכלכות, לא מבין מאיפה זה בא. זה לא אתה עשית, וזה לא הבן שלך עשה, זה יצר הרע עשה. יצר הרע, יש לו עניין לנסות אותך. בוא נראה מה אתה תגיב. אז הוא, הילד יושיט את היד, הוא לא מסכן, לא הוא הושיט את היד, זה יצר הרע הושיט את היד. וזה בדיוק נשפך לך על החליפה, וזה בדיוק נשפך לך במקום הלא רצוי. ואתה יכול להיות כולך גועש ורועש, ואם רק תתפוס את הנקודה, שזה בכלל לא אתה, וזה לא הבן שלך, אלא אז רק יצר הרע מנסה אותך איך לאבד לנו חס ושלום את כל הליל הסדר, לאבד לנו את כל החוויה של החג, אז היה קל לנו, היה זה המשימה שמוטלת על הכתפיים שלנו, היא משימה הרבה יותר קלה. מאשר בן אדם היה, מה אתה דווקא עכשיו אתה עושה לי את זה? חוכמת חיים בנתה ביתה. קדוש ברוך הוא נתן לנו יצר רע, נתן לו כוח. מצד שני גם נתן לנו יכולת איך להתמודד איתו. אי אפשר שאנחנו ככה נשב ככה ונסתכל עליו והוא יעשה מה שהוא רוצה. זה צריך גם כוח. הכוח זה אתה. הכוח, כותב רבי חיים פלאג'י בשם רב חידה עליו השלום, שמה דקולה סבלנות. סבלנות. אין כמו סבלנות.
סבלנות זה המידה הכי טובה שיש בכל התורה כולה. מהסבלנות אדם יכול להיות ענב, מהסבלנות אדם יכול להיות אדם ישר, אדם נאמן. הסבלנות נותנת לאדם את כל היכולת לסבול את כל העולם הזה ולהיות סס ושמח כל הימים. כמה המידה הזאת היא חשובה לנו מאוד. אדם סובל כל דבר, מקבל כל דבר באהבה, מקבל כל דבר בנחת. זה העבודה שיש לנו בליל הסדר, דווקא בליל הסדר. כשכל המשפחה באים וכל הדודים באים ובאים הרבה אורחים ויש קצת צפיפות אוכלוסין בבית אולי. ודווקא, דווקא. אז תתרומם על עצמך, אני אורח פה. אני בכלל לא בעל הבית, אני אורח. אורח, לא מתלונן, לא מדבר, נותנים לו לישון על המזרון, הכל בסדר. למה? הוא אורח, מה אתה רוצה? תרגיש אורח בבית. בשולחן ערוך כתוב שאדם צריך לאכול מוציא מצה שני כזיתות. כזית אחת של המוציא וכזית אחת של המצה. הביאור הלכה מקשה מאוד על השולחן ערוך. מאיפה יצא לשולחן ערוך שצריך לאכול שני כזיתות? בתורה כתוב לאכול כזית אחת. אתה בעצמך השולחן ערוך גם בסימן תפעיני סעיף וב ובעוד כמה מקומות כתבת שצריך לאכול רק כזית אחת. אז מה פתאום כתבת פה עכשיו מוציא מצה, צריך לאכול שני כזיתות? מאיפה נהיה עוד כזית אחת? איך נולד עוד כזית? מצווה לאכול כזית אחת. למה צריך לאכול שני כזיתות? הביאור הלכה נשאר בצריך עיון על השולחן ערוך. אלא באמת קושיה גדולה. שולחן ערוך זה לא שולחן ערוך. השולחן ערוך מעתיק מהראש. הראש כתב את זה, השולחן ערוך העתיק את הראש. ופסק אותו להלכה. למה השולחן ערוך פסק הלכה כמו הראש? למה לא פסק הלכה כמו רוב הראשונים שהעיקר של המצא זה המצא החצויה? העיקר של המצא, הברכה, הולכת על המצא החצויה. של מה אתה צריך להגיד לי שאני צריך לאכול גם מהמצא החצויה כזית וגם מהמצא השלמה כזית? לא לחם משנה. לחם משנה זה למה לוקחים שלוש מצות. אבל למה לאכול שני כזיתות? לא צריך לאכול שני כזיתות. ובשביל המוציא, לעולם לא שמענו שבשביל ברכת המוציא צריך לאכול כזית. אם אתה מברך המוציא לך מן הארץ, אתה לא צריך. אלא על מה הספק? אכילת מצה, על מה הולך? על המצה השלמה או על המצה החצויה? יש לנו ספק. אבל רוב הראשונים לא היה להם ספק, לכן הרמב״ם לא סובר לקחת שלוש מצות. תאכל שני, תיקח שני מצות. אין לרמב״ם ספק. המצה החצויה זה הברכה על אכילת מצה. ובזה פתרת את הבעיה. לכן הרמב״ם סובר כזית אחת לאכול, לא שני כזיתות. איפה שני כזיתות? כי לרמב״ם אין ספק, אבל השולחן ערוך לא פסק ככה. השולחן ערוך סובר שצריך לאכול שני כזיתות, מוציא מצה. אז מה הלכה? איך זה מסתדר לנו היום? בשביל זה באו גדולי האחרונים לתרץ. אתה בעל הבית, אם אתה אוכל כזית מהמצה השלמה וכזית מהמצה החצויה, לך יש ספק. על מה הולכת הברכה? על המצה השלמה או על המצה החצויה? יש לך ספק? תאכל מכזית מהמצה השלמה וכזית מהמצה החצויה כדי לצאת ידי חובת כל הדעות. זה הראש. והשולחן ערוך פסק הלכה כמו. אבל כל המסובים, הם אין להם ספק. הם אין להם ספק, הם אין להם מחלוקת. הם אוכלים כזית מהכזית שלהם, הם מקבלים חתיכה קטנטנה מהכזית של האבא. ואוכלים מהכזית שלהם, הם לא אוכלים, אין מספיק גם כזיתות בתוך המצה החצויה או בתוך המצה השלמה. אז הם אוכלים מהמצה שלהם, הם לא צריכים לאכול שני כזיתות. הם מספיק שיאכלו כזית אחד. לא צריך לאכול שני כזיתות. מה הרווחנו בזה? הרווחנו דין. למה אני מדבר על זה? כי אם בעל הבית קשה לו לאכול שני כזיתות, אל תברך אתה על המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה. תיתן לבן שלך לברך. הבן שלך הוא צעיר, הוא בגיל 25, הוא בגיל 30. תיתן לו, הוא קל לו לאכול שתי כזיתות. אתה כבר זקן, אתה סבא. קשה לך לאכול. אל תעשה אתה. עכשיו, מה בן אדם אומר? לא, לא, לא. זה הכבוד שלי. אני צריך לברך על המצות. תעזוב את המשחקי כבוד.
את המשחקי כבוד תשאיר בצד. אתה תתפוס את ההלכה. אני רוצה לקיים את התורה, אני רוצה לקיים את ההלכה. אני לא יכול לאכול שני כזיתות. לא יכול. תיתן לבן שלך שיעשה המוציא, לא יקרה שום דבר, לא יפ... מה, יוריד לך קצת מהכבוד שלך? איזה כבוד? מה יהיה לך? מה יהיה? רגידו, אתה לא בעל הבית. מה יגידו לך? מה, יוציאו אותך מהבית? מה יעשו לך? אדם צריך להיות חכם. סבלנות, זה נותן לאדם, מה הבעיה? הלכה, אני קשה לי לאכול שני כזיתות. כך, אתה. יש אחד, קשה לו לעשות קידוש, לשתות רביעית יין. קשה לו אפילו לשתות רוב רביעי. קשה לו, אדם זקן, מבוגר. תיתן לבן שלך לעשות קידוש. לא יכול לעשות קידוש, תן לבן שלך לעשות קידוש. אתה רוצה אתה לעשות קידוש, תעשה. תן לבן שלך לשתות. אבל אל תתפוס את החבל על שני קצוות. אתה צריך להיות קל בחיים. קל. אדם קל, כולם אוהבים אותו. לא כל דבר מתעקש, לא כל דבר תופס ראש. אני, אם היו שומעים לנו, הלוואי היו שומעים לנו. שומעים לנו, אבל לא שומעים לנו, הלכה למעשה קשה מאוד לשמוע לבן אדם. אם אדם היה חכם, ביום שישי, תעשה הפסקה. שעה, שעה וחצי, תגיד לכולם ללכת לנוח. אל תירדם אפילו, לא תירדם. כן תירדם, זה שיקול שלך. אבל לך לנוח. אדם מגיע בלילה רגוע יותר. רגוע יותר. זה דבר גדול מאוד. מאשר אתה מגיע על הלילה, ועייף, ורעב, ולא ירא אלוקים. למה לא ירא אלוקים? הוא עייף, הוא רעב, הוא עכשיו מהר, נו, תפסיק, כל דבר מעצבן אותו. איפה יראת אלוקים? אבל אם אדם הולך לנוח קצת, שעה, שעה וחצי, הראש שלו נרגע, בא לליל הסדר, רגוע, שמח, לא לחוץ, לא עייף. איזה תענוג זה. אני אמרתי בבית שלנו, אני מצידי, תעשו שלוש סלטים. נעלה לסדר. תעשה שלוש. אבל תהיה שיהיה שקט, שיהיה רוגע, שיהיה נחת. שווה יותר. מאשר יהיה לך 15 סלטים, אבל לא יהיה לך אישה בבית, ולא יהיה לך ליל הסדר בכלל. אז מה שווה? טוב פת חרבה ושלווה בה, מבית מלא זבחי ריב. אם אתה עושה לי, או אני עושה לך מלא מלא בשרים, מלא מנות, אבל רק במריבות, בצעקות, בלחץ. מה שווה כל זה? שלמה המלך, כשהלך לגלות, הורידו אותו מהמלוכה. נכנס לתוך בית. אומר לו שלמה המלך לבעל הבית, אתה יודע, אני שלמה המלך. אמר לו, תעשה טובה. תאכל את הבשר ותשתוק, תפסיק לבלבל לנו את המוח. הוא אוכל בשר ובוכה. אוכל בשר ובוכה. נותנים לו בשר לאכול ובוכה. למה? לא מאמינים לו. וגם לא מתפללים עליו שיחזור להיות מלך, וגם לא מבקשים ממנו כלום. תלך, רק צוחקים עליו. ממשיכים לצחוק עליו. לא נהנה. אמר, אכלתי, לא נהניתי, לא סבעתי. הלך אחרי זה עוד בית. אדם עני, מרוד, אין לו מה לאכול. נתן לו לאכול איזה בצל ירוק קצת, עם איזה חתיכת לחם. אמר לו, אתה יודע, אני שלמה המלך, זה מה שהם מביאים לי. אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אם היה לי, הייתי מביא לך מלוא כל העולם לפניי. אתה שלמה המלך, ובעזרת השם אתה תחזור עוד מעט להיות מלך. ואל תדאג, הקדוש ברוך הוא משפיל ומרים. עודד אותו. אמר, מסכן, גם לא נורמל. גם הוא היה בטוח שהוא לא נורמל. מה שלמה המלך? שלמה המלך אתה בא לפה? אבל מה אכפת לו? אתה אומר, אתה שלמה המלך. נלך איתך ביחד. אתה שלמה המלך, אבל אני, זה מה שיש לי בבית. זה הדבר הכי יקר מאוד, הבצל הירוק הזה. זה, תחשוב שזה הדבר. הוא אומר, זה ניחם את שלמה המלך יותר ממה שהוא נתן לו לאכול בשר, ככה, משובע וטוב. אכל בצל ירוק, מסכן, אם לא רגיל לאכול דברים כאלה. אבל נהנה מזה הרבה יותר. למה? המילה הטובה. המילה הטובה שווה לו כל און שבעולם. זה כל העבודה שלנו, פה סח, להיות פה מדבר. פה מדבר. לא, אתה אל תחפש איך להתחמק. אל תחפש איך להעיר הערות. אתה תחפש איך להיות פה סח. סח זה גמטריה חיים. פה מדבר חיים.
חיה את הנפשות מהפה שלו. רק תעודד, תחמיא, תגיד מילה טובה. כמה בן אדם יודע, כמה בן אדם יכול לעזור לבן אדם להציל אותו, להציל אותו. רק מכמה מילים טובות. כמה מילים טובות. זה מציל את האדם בכלל. הופך לו את הכל, הופך לו את כל הראש. והיום מי לא צריך את העידוד הזה, את החיזוק הזה, את החום, את האהבה, מי לא צריך היום? מי, קל מאוד היום, בעוונות הרבים, קל מאוד להיות ברחוב בתוך כמה ימים. אם אדם רוצה, הרחוב פתוח, העולם הפקר. מי יגיד לך מה תעשה יום התפעל? מי ידבר איתך? מי יכול להגיד לך גם מילה? גם מי שידבר איתך יגיד לו, אתה מדבר איתי, אתה גם יש לך אתה, וגם אתה ככה, וגם אתה עושה ככה, ומה אתה מדבר איתי? אתה, מי יכולים לדבר היום? ואם בכל זאת אתה רואה אחד, ואתה מעודד אותו, כמה מילים טובות וכמה מילים מחוזקות, ואתה מציל לו את החיים שלו. מציל לו את החיים שלו. גם עולם הזה, גם עולם הבא. יש בן אדם חושב, דואגים לו רק עולם הבא. עולם הבא, מה יהיה עולם הבא? לא עולם הבא, הסוף עולם הבא. לא יודע מה יהיה בעולם הבא. באמת אף אחד לא יודע מה יהיה בעולם הבא. הקדוש ברוך הוא, אל רחום וחנון. הוא שופט אותנו, שופט אותנו ברחמים ובצדק. מבין אותנו גם, מה, לא מבין מה הולך פה, אוי ואבוי לנו. לא מבין מה, באיזה עולם אנחנו חיים. היום אמרתי לאיזה מישהו, בא, יושב, אמרתי לו, תשמע, אני בשיעור לא מדבר שני דברים. תראה, אני כבר מדבר על זה, אבל לא מדבר שני דברים, לא מדבר עליהם אף פעם, כל השנה כולה. לא יכול לדבר על זה. אומר, איזה שני דברים. אמרתי לו, דבר אחד זה ביטול תורה. לא יכול לדבר על ביטול תורה. מה תדבר על ביטול תורה? אנחנו בשנה יש לנו כמה שבועות שלמים מבטלים תורה. מי תדבר? לא כמה ימים, לא כמה דקות שהגאון מביא לכותב כמה דקות, או 10 דקות של החפץ חיים. איזה כמה דקות. כמה ימים אנחנו מבטלים תורה ואין לנו שום רגש בכלל. אין לנו בעיה, מה קרה? הכל טוב, ברוך השם. מה אתה רוצה מאיתנו? הכל בסדר. אז אתה יכול לדבר עם מישהו ביטול תורה? מה ביטול תורה? אתה דואג לזמן מציל ביטול תורה? יש עוד דבר אחד אי אפשר לדבר היום גם כן. ככה זה דעתי בכל אופן, לא יודע. אולי יש אנשים שכן מדברים. זה תאוות אכילה. אי אפשר לדבר היום על תאוות אכילה. היום אדם כל היום סובב עם שוקולד, עם גלידה, עם ופלים, עם במבות, עם שוארמה, פלאפל, פיצה. לך דבר איתו תאוות אכילה. מה תדבר איתו? דבר איתו, תאוות אכילה. מה תאוות אכילה? זה מה שיש לי לאכול, הוא אומר. אין לי איזה משהו אחר ואני מתגבר עליו. אין. אי אפשר לדבר בדור שיש מתירנות ויש שפע, וברוך השם, לא ייפסק השפע, אבל כדי שאנחנו נותן שפע בלי עד בלי די. אתה לא יכול לדבר על תאכל, כן תאכל, תאכל רק חצי מנה, תאכל מנה. מי מדבר איתנו על כאלה דברים? אנחנו לא בנויים לדברים האלה. ואני מחפש איפה להטעים את האוכל, שם לו עוד רוטב צ'ילה ורוטב סויה ורוטב לא יודע איזה רוטבים. תשאל את אמא, אמא שלי אמרה, מאיפה רבי הבאת את הרוטבים האלה? מאיפה זה בא? אף פעם בחיים לא ראינו, לא שמענו, לא השתמשנו. מאיפה באו כל הרוטבים האלה? איזה רוטבים זה? של מי זה זה? מאיפה? מי הכין את זה? מי השתמש בזה דור קודם? אני יודע מה זה בכלל? מי ידע בכלל שיש כזה דבר? אבל היום אתה רוצה שיהיה לך אוכל משובח יותר, טעים יותר. אז הוא שם כל מיני רטבים למיניהם, כל מיני דברים. מה שאוזן לא שמעה ועין לא ראתה. אבל זה העולם היום. לך תדבר עם אנשים תאוות אכילה. אז אל תדבר. עזוב. זה לא הנושא היום. זה לא הנושא. הנושא היום זה תהיה בן אדם. זה הנושא. ואני חושב, אני לא יודע אם אני צודק או לא, אבל השם יעזור לנו. אנחנו בסך הכל לומדים ומלמדים, וזה העבודה שלנו. כל הדין של מעלה, כל הדין של בית דין של מעלה, הולך איתנו היום על הבן אדם לחברו. אל תהיה בן אדם. איך התנהגת בן אדם לחברו? אדם למד, ברוך הוא, ברוך שמו, זה דבר גדול מאוד. אבל בן אדם לחברו, איך התנהגת?
איך דיברת, איך התייחסת, איך חיבדת, איך הערכת. זה העבודה. ואת זה בן אדם צריך, זה קל מאוד גם כן. זה לא דבר קשה. זה נראה קשה. אבל זה העבודה. דווקא הדברים הקלים האלה שקל לך מאוד להגיד, מה הבעיה להגיד מילה טובה? מה הבעיה להגיד מילה טובה? מה יש? הכינו לך עוגת אימה, מה אתה לא יודע להגיד, איזה עוגת אימה? מה אתה לא יודע להגיד? פתאום אני אילם, לא, הולך למסעדה, הכינו לו אוכל, באה המלצרית, מגישה לו הכל, אומר, איזה אוכל טעים? למה למלצרית אתה יודע להגיד אוכל טעים? ולמה בבית אתה לא יודע להגיד למלצרית שהיא הכינה לך אוכל טעים? למה בבית? זה לא, זה כאילו, זה מובן מאליו. אבל במסעדה הרגישו לך יפה, אתה אומר יפה, מכובד, טעים. למה שמה? ואתה יודע להשאיר טיפ גם. אתה מתבייש, אתה... אתה צריך להיראות לארג'. למה בבית לא? למה? למה לא? מה יש? מה הבעיה? מה ירד לך? מה? אוויר ירד לך? מה, יהיה לך איזה בעיה? מה, מחר יגידו לך תכין כפול? מה יגידו לך? מי עשה למישהו פעם שאמר איזה מילה טובה והפסיד מזה? תנסה לחפש אחד כזה. שפעם אמר מילה טובה והפסיד מזה. אין אחד כזה. זה לא שאתה, היה מישהו פעם באמצע אמר לי, מה אתה רוצה שאנחנו נהפך להיות בבית כמו לפלפים? מה זה לפלפים? אני לא הבנתי כל כך, אבל בערך תפסתי את הרעיון. כן? כאילו אדם שהוא כזה יפה נפש, ככה עדין וזה. מה אתה רוצה שיעשו ממני קרקס? לא, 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 אני צריך להראות שאני... זה דור קודם, דור קודם חי ככה. דור קודם היה חי, הוא היה חי כמו שריף בבית. מי ידבר איתו? הוא בא, אוכל, שותה, אם אין אוכל, כל הבית הפוך. אבל זה דור אחר לגמרי. זה דור שהאימא הבינה שהאבא ככה. זה דור שהחיים היו ככה. לכן הם יכלו גם להסתדר 60 שנה ביחד ולא היה להם שום בעיה. כי היא הבינה שזה החיים שלו, והוא היה לו עם כל הסבל של החיים, עם כל העול של הפרנסה רק היה עליו, האמא הרי לא הייתה עובדת, כל העול נופל רק על האבא, אז הוא צריך את שלו. ככה חינכו אותם, ככה גידלו אותם, אבל הדור הזה לא גודל ככה. הדור הזה גודל שגם האישה מפרנסת וגם אתה מפרנס. נו, אבל אתה צריך להגיד איזה מילה. אדם צריך ללמוד, ככל שאתה תהיה מיישר קו להיות יותר טוב, אתה חי יותר טוב. אתה חי יותר טוב. לא השני, עזוב את השני. אדם חושב, אני עולה לאוטובוס, אבל שיהיה לך יום נעים. אז יש נהג יום נעים. לא נכון. לך יש יום נעים. אני בן אדם. אז יש לך סיפוק, הנשמה באה על סיפוקה. אם הנשמה באה על הסיפוק שלה, אדם הולך סס ושמח כל היום. תבדקו אותי, הובחנו נינה בזאת. תראה אם אתה מיטיב לשני, עושה חסד עם השני. למה יש אנשים עושים חסד, לא יכול לעזוב את זה. לא יכול, תגיד לו לעזוב את זה, לא יכול. אדם, אני מכיר יהודי אחד בעוונות הרבים, השם יחזיר לו כל מה שהיה עושה חסד לאלפים. ואחרי זה ממש הפסיד הרבה כסף, הכל הלך. אין, לא יכול להפסיק. באים אליו, הוא אין לו, אין לו. אבל הוא לא... ואתה אומר לו, מה? אבל אין לך. הוא אומר, אבל לא יכול. לא יכול, ההרגשה הפנימית, שאני עושה טוב עם יהודי, אתה חושב זה טוב לשני? מה פתאום? זה טוב לך. טוב לו. הוא לא יכול לצאת מזה. הוא מרגיש לא טוב, הוא לא חילק 100,000 שקל בפסח, הוא מרגיש לא טוב. 100,000 שקל הוא היה מחלק. לא, הוא מרגיש לא טוב. עכשיו הוא אין לו, הוא מחלק כמה אלפים, הוא עושה ככה, אבל אין לי, אבל אני חייב לחלק. למה? כי זה החיות שלו. זה לא החיות של המשפחות שהוא מחיה. זה ודאי שזה עוזר. אבל זה החסד. אבל החסד, אתה, החסד, אני...
חסד זה אני בונה את החסד שלי, את הבניין שלי אני בונה. לא את הבניין של השני. נכון שאני עושה מצווה. אבל המצווה הזאת, הנשמה שלך באה על סיפוקה, היא אתה עושה מצווה, לכן זה אתה מרגיש טוב מאוד. למה האדם יושב בתוך ליל הסדר ומרגיש ממש טוב? מה אתה מרגיש טוב? מה יש? מה קרה? מה, קנית חליפה חדשה? קנית איזה משהו יפה? יש לך דברים טובים, כל השולחן ערוך, כל השולחן כוסות מהודרות וכלים נעים. מצוין. זה מה שמשכנע אותך, זה מה שעושה אותך שמח? לא, לא, לא. היום נהיינו לעם. אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו ורצית בנו, הוצאתנו ממצרים, בחרתנו בנו לעם, והיום אני נותן תזכור לבורא עולם, בורא עולם, אני חלק מהעם שלך. אמר לי יהודי אחד, שונא תורה, שונא תורה, תשמע אותו משהו, לא יאומן כי סופר, שונא תורה. יושב, אתה עושה ליל הסדר? אמר לי, בוודאי אני עושה ליל הסדר. אתה לא מה אתה עושה ליל הסדר? אתה עושה ליל הסדר? מה הקשר לך ליל הסדר? הוא צועק עליי. אמר לי, מה? אתה לא מתבייש? מה, אני לא יהודי? אתה לא מה זה יהודי? אתה כל היום מתקיף את כל מה שקשור לדת, אתה הולך נגדנו. כל מה שרק קשור למצווה, אתה עושה את כל ההשתדלויות שלא יהיה. כל מה שרק אפשר לחלל את השבת, לא אכפת לך. פתאום מגיע ליל הסדר? לא, לא. מה, אני לא יהודי? מה, אני לא איני חגים? מה קרה לו? בליל הסדר נהיינו עם. בליל הסדר אנחנו עכשיו תחת כנפי השכינה, נכנסנו להיות בניו של השם יתברך. אין אפשרות לברוח מזה. אין אפשרות לברוח מזה. אין, אדם לא יכול לברוח מזה. לכן כמעט רוב עמך בית ישראל עושים ליל הסדר, שיעשו איך שתעשה ליל הסדר. זה לא מעניין אותי איך. אבל אתה עושה. למה אתה עושה? אני לא יכול לברוח מזה, אני יהודי. מה, אני לא יהודי? מה, אתה... אמר לי פעם אחד, אמרתי לו, תשמע, יש בעיות של יין נסך, מחלל שבת, פרסיה, אני גם... אתה יודע מה שהוא עשה לי? הוא אומר, מה? אני לא יהודי? איזה הלכה זה? מאיפה הבאת את ההלכות האלה? אדם נפגע מאוד שאומרים לו, אתה כמו גוי. זה הלכה קשה מאוד, אבל זה הלכה. ואני חושב הפוך. ההלכה לא נאמרה בשביל שלהגיד מחלל שבת ופרסיה היין שלו יין נסך. אם היין שלו הופך להיות יין נסך, הוא יכאב לו לחלל שבת. הוא יבין שהוא יגזים. ועכשיו כשאתה אומר לו, אתה כמו גוי, הוא אומר, אני גוי? מה אני גוי? אני גוי? הוא מתקומם. או, זה אני רוצה לשמוע. אתה לא גוי, אתה יהודי, ברוך השם. זה אנחנו מחפשים. זה ההלכה. ההלכה היא לא בשביל לעשות אותו גוי ממש. זה לא הכוונה. הכוונה היא להפוך אותו אנחנו רוצים. זה העבודה. ליל הסדר, אם אנחנו נשאיר טעם טוב בבית, באווירה, לילדים שלנו, לאישה שלנו, להורים שלנו, לדודים שלנו, לא משנה למי. תשאיר טעם טוב מליל הסדר. שאתה יוצא מליל הסדר, היה ממש טוב. שגם אחרי עברו ימים ושנים, אדם לא יכול להיפרד מזה. יש לו עדיין געגועים לימים האלה. געגועים. מתגעגע לימים האלה שכולם ישבו ביחד וכולם נהנו ושרו ושמחו. לכן יש מגיד. מגיד זה קריאת ההגדה. יש שני סוגים בעמך בית ישראל איך קוראים את ההגדה. יש כאלה קוראים את ההגדה, תמחלו לי על הביטויים, מרביצים את ההגדה ככה. כי צריך להגיע לשולחן עורך. אין זמן. אז יאללה, בזריזות. אני בעד האנשים האלה. תכף תבינו אותי למה. יש אנשים, יש להם זמן. הם מקשים קושיות, מתרצים, ושרים, ונהנים, וממה שמח, זה לוקח להם הרבה זמן. כל המגיד. שני הדרכים נכונות. שני הדרכים מצוינות. בוא נבדוק אותם רק. אם בבית שלך כולם יושבים על קוצים, וכבר כולם רוצים לאכול, וכולם רעבים,
אין לאף אחד סבלנות לא לשמוע אותך, ולא אתה עכשיו תגיד לי תירוצים וקושיות ושירים. עזוב אותי, תן לנו לשבת קודם כל לאכול. תגיד את האגדה קצת יותר מהר. יגמרו לאכול, תשב עכשיו, עכשיו תקשה קושיות, תתרץ תירוצים, תגיד משלים, תגיד מה שאתה רוצה מליל הסדר. הכל מצוין. אבל מה הרווחתי? שבאווירה נשאר תמיד הכל רגוע. זה רווח גדול מאוד בליל הסדר. לעומת זה הצד השני, אם כולם נהנים להקשות ולתרץ ולשמח וזה וזה, זה האווירה, אשרנו מה טוב חלקנו, למה לא? אבל אם זה לא האווירה, אתה רוצה לעשות את האווירה, אבל זה לא המציאות. כולם בכלל לא מקשיבים לך. כולם כבר מחכים, נו, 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 די כבר. אני פעם התארחתי בליל שבת איזה מקום. אז מחלקים, המוציא לכם מן הארץ, עוד לא אתה מספיק לטעום איזה משהו ככה, בא בעל הסעודה אומר, עכשיו קוראים 8 פרקים ממשניות של שבת. מה 8 פרקים עכשיו משניות שבת? יא חביבי, ליל שבת עכשיו היה רוצה לאכול משהו. עזוב אותנו עכשיו, לא תקרא פרק, אני פרק, הוא פרק. יא חביבי, די. זה לא המודד, זה לא הזמן, זה לא המודד, זה לא הזמן. תבין? לא הולך אליו יותר. לא הולך, למה זה לא הולך? זה לא הזמן המתאים. אתה תשב, תאכל סלטים, תאכל דגים, תביא 8 פרקים, תביא מה שאתה רוצה. מהמחל, שאתה נהנה, הכל רגוע עכשיו, תביא לו מה שאתה רוצה. אבל אם אתה תופס אותו בזמן שהוא עכשיו, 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 אני עכשיו צדיק. שיהיה שולחן... חס ושלום, בלי דברי תורה, תקרא. עכשיו אני אמרתי פעם, בן אדם קורא 8 פרקים, גונה קורא את כל ה-24 פרקים בכל השבת. משנה אחת אבל לא יודע כצורתה. משנה אחת כצורתה לא יודע. מה אתה מרוויח בכל זה? לא יודע מה מרוויחים בכל זה. יש מגן אברהם, מסימן נון, כותב שזה ברכה לבטלה. זה בכלל לא שווה כלום. אם אדם לא לומד משניות בלי להבין, הוא אומר, זה לא נקרא בכלל לימוד. הרב חידה, יש במראית העין, במסכת העבודה זרה דף יט, כותב שיש בזה שכר, יש בזה קצת שכר, אפילו אם לא מבינים. אבל האמת, תקרא משנה אחת בהבנה, שווה יותר מ8 פרקים בלי הבנה. זה לכל הדעות זה. ככה אתה קורא משנה אחת, גם מבינים, גם נוח לכולם, וככה כולם יקשיבו לך, יבינו מה שאתה קורא 8 פרקים, אף אחד לא רוצה לקרוא את 8 פרקים. אף אחד לא מקשיב, כל אחד עושה לו מלוגן, לא מגן, לא מגן, לא מגן, לא קורא בכלל, מדלק חצי, והכל בסדר. ולא הרווחנו כלום. למה? לא חבל. טוב מעט בכוונה, מהרבות בלא כוונה. טוב מעט תכלית. אני אומר דרשה גם כן, אותו דבר. תלמדו את זה גם בחיים. אתה הולך דרשה, חתונה, בר מצווה, 7 ברכות, שבת חתן, לא משנה איפה אתה נמצא. עולה מישהו לדרוש, לא סוגר את הספר. די, אתה תן לכולם, תתקדם הלאה. תגיד דרשה, תגיד אותה קצר וקולע. אז מה הרוויחו כולם? לקחו איתם משהו והמשיכו הלאה. עכשיו, הלכת מהאירוסין, הלכת מהשבע ברכות, הרווחת איזה דרוש קטן, והמשכת איתו הלאה. מאשר הבן אדם מתחיל לדרוש לך, והיא בימי אחשוורוש. הוא אחשוורוש. אתם יודעים, חשברוש היה המלך בשושן הבירה. כל הכבוד לך. איזה גדול אתה. מי לא יודע שהחשברוש היה? עוד מעט יגיד, דרשן יעלה, יגיד לך, משה ואהרון היו אחים. נו, תודה רבה. והוא 5 דקות מדבר רק על הפסוק הראשון של הפרשת שבוע. כי הוא קורא את הפסוק, הוא קורא את הרשי. יש לו זמן. דרשן, חוכמה של דרשן, זה איך שאתה מתחיל את הדרשה. זה חוכמה אחת. כי איך שאתה מתחיל, אם אתה תופס את האוזניים של הציבור, אתה ממשיך איתם הלאה. החוכמה של דרשן יותר גדולה, זה לסיים בזמן. לא להיות מעריך תרה. לא להעריך. להעריך, גם לא יקשיבו לך, וגם את מה שדיברת, לא רוצים לקבל. לא רוצים לשמוע. לכן אדם צריך להיות, החוכמה של דרשן זה להיות קצר ותכליתי. להגיד קושיה, תגיד קושיה ותירוץ.
ושלום על ישראל. זהו. אבל למרוח, למרוח את המילים, למרוח את המילים. זה לא עשית כלום. אז אמרת דרשה רבע שעה, אבל לא אמרת כלום. תגיד 5 דקות דרשה, 4 דקות דרשה, אבל תגיד קושיה, תגיד תירוץ. זה בליל הסדר. ליל הסדר, העבודה שלנו זה לתפוס אותנו עם נקודה אחת. אני אתן לכם שאלה, רבי יונתן אייבשיץ שואל קושיה, פשוטה, דקה אחת. למה משה רבנו לא כתוב באגדה? אז מישהו קם לי אומר, משה רבנו כן כתוב. משה רבנו לא כתוב באגדה. כתוב היאמינו בהשם ובמשה עבדו. זה פסוק שמביאים מהתורה על הדרך בתוך האגדה. זה לא נקרא שמשה רבנו כתוב באגדה. משה רבנו בא ממדיין למצרים, חרף את הנפש שלו, את החיים שלו. אותות, מופתים, 10 המכות, קריעת ים סוף. מוציא את יוסף מתוך התאום של הים. נו, ולמה? מה? אנשי כנסת הגדולה לא יכולים לכתוב איזה משהו, פריבילגיה קצת, משה רבנו. כמה מילים טובות, אלו. כמה מילים טובות, לא נכתוב עליו. אנשי כנסת הגדולה. טוב, אני יודע, אנשי כנסת הגדולה. אליהו הנביא היה בתוך אנשי כנסת הגדולה? לא. לא יודע, אליהו הנביא. כן. אולי משה רבנו? אולי. מה אליהו הנביא? אליהו הנביא חיבר רבי אליעזר. רבי אליעזר ורבי יהושע ואז היום סובים בבני ברק, זה אליהו הנביא. טוב, בואו נמשיך הלאה. אנשי כנסת, את הסדר של האגדה, הברכות, כל הברכות, זה כותב הרמב״ם. סידרו אותם אנשי כנסת הגדולה. את התוספות מפה, להוסיף מפה כל מיני פרקים, זה ברמב״ם כמעט 90% מהאגדה שלנו לא כתוב. זה תוספות שהוסיפו במשך השנים. מי הוסיף את זה? איך הוסיף את זה? מי יודע? אתה רוצה להגיד אליהו הנביא? אליהו הנביא. לא, אני בעיה להגיד אליהו הנביא. לא בעיה, אליהו הנביא, אליהו הנביא טוב תמיד לכל הדעות. תמיד. אבל בואו נתקדם הלאה, אז למה משה רבנו לא כאן? אומר רבי יונתן אייבשיץ, תשמעו מילה אחת. אומר רבי יונתן אייבשיץ, אנחנו באים בליל הסדר לחזק את האמונה שלנו, שהקדוש ברוך הוא בחר בנו לעם, שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. מה אתה רוצה לבוא להגיד? שמשה רבנו הוציא אותנו ממצרים? חס ושלום. משה רבנו היה רבן של כל ישראל, נביא אמת, נביא של כל הנביאים, אין כמו משה רבנו, זה משה רבנו. כשאתה רוצה ללמד את הילדים, והגעת לבנך, אתה רוצה לספר לו? מה תספר לו? משה רבנו הוציא אותנו ממצרים? לא! קדוש ברוך הוא שלח את משה רבנו להוציא אותנו ממצרים. אתה מספר אמונה, תספר אמונה כתכליתה. אנחנו לא נוצרים חס ושלום, שיש לנו שיתוף, שיש לנו פועלים, שיש לנו עוזרים, שיש לנו עוזרות. זה אין לנו. לנו הקדוש ברוך הוא בלתי להשם לבדו. הוא עשה, עושה ויעשה את כל המעשים. זה האמונה שמשה רבנו אמר לנו להאמין. וזה האמונה שאנחנו רוצים להחדיר לילדים שלנו. לכן משה רבנו לא קשור פה לסיפור. אבל זה ויאמינו בהשם ומשה עבדו, אין נאמן בכל ביתו של השם כמו משה רבנו, זה ודאי שכן, זה כשאנחנו רוצים לדבר על משה רבנו, יש הרבה מה לדבר. אז אדם לוקח מילה אחת, מסקרן את כולם קצת, וממשיך עם זה הלאה. זה העבודה של כל ליל הסדר. אתה רוצה להגיד איזה חידה, אתה רוצה להגיד איזה משל יפה, אבל שיהיה מעניין, שיהיה מישהו שישמע את זה, ויכול לקחת את זה הביתה. אם אתה שומע דרשה ולא לוקח כלום הביתה, הפסדת. לא, לא, זה לא... הדרשן כנראה לא היה מספיק טוב שתיקח את זה לבית. אתה צריך לקחת משהו מכל דרשה לחיים, לבית. לא יצאת מהדרשה, ומה הוא אמר? רגע, מה אתה רוצה שאני אעשה? לא, אז מה הרווחנו בזה? ישבנו שעה, שמענו שיעור, ולא הרווחנו כלום. אבל אם אני בא עכשיו הביתה וקצת משנה את הדרך, קצת משנה את ההנהגה, אני אספר לכם סיפור. זה סיפור מתאים עכשיו לפסח אולי. יש לי שיעור ברחביה. באמנותי הרבים, כמעט כל הציבור שמע, עמך בית ישראל. כשמת מישהו, כולם באים. זה הכללים שם. כל הבית כנסת מלא מפה לפה. בסדר.
יום אחד מתיישב בשיעור, אחד, חשבתי יום אחד בא, ויום אחד כבר לא תראה אותו למחרת. זה בא, עוד יום, עוד יום, עוד יום, שבוע, שבועיים. אחרי שבועיים, אתה תופס אותו קצת, מה טיבו של פלוני, מה אתה רוצה פה, מאיפה אתה, אתה גר פה בשכונה, אולי תבוא לשיעור גם, יש עוד שיעור. אמר לי, לא, אני, לא עליכם, יושב 30 על אבא שלו, אז הוא ב-30 אמר, אני בא לבית כנסת, רוצה להגיד קדיש, רוצה שיעור, אז אני בא 30 יום. בסדר גמור. זהו, ונפרדה דרכנו. 30 יום באמת בא. אחרי 30 יום, אני רואה אותו ממשיך לבוא. לא בא קבוע כמו כל יום, אבל ממשיך לבוא. מה קרה? אז הוא אומר לי, אני אספר לך. אני לא בא בשבילי, אני אשתי שלחה אותי לבוא לפה. זה טוב, מה קרה? הוא אומר, תשמע, אני ילד טוב ירושלים. אני שומע שיעור, אני בא הביתה, אני עושה, מה שאומרים לי, אני עושה כמו ילד טוב ירושלים. אתה אמרת לקנות פרחים יום שישי הביתה. אני בא הביתה. אל תגיד עכשיו, קניתי פרחים לכבוד שבת. לא, לא. היה פתאום, תגיד את האמת. קניתי פרחים בשבילך. בשבילך. עכשיו, מה זה עושה? זה עושה אווירה טובה, זה עושה שלום בבית. זה אווירה של שבת, מצוין. הוא בא הביתה, קנה פרחים יפים, בא הביתה, אומר לה, שלום אשתי, קניתי פרחים בשבילך. היא אומרת, לא, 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 לא. זה לא מילים שלך. תגיד איפה שמעת את זה? שחה חכמה קצת, מכירה אותו. אמרה, לא, לא, לא. אמר, אני שמעתי את זה בשיעור. הרב אמר, מה הוא אמר, אני עושה. אם הוא אומר כאלה מילים, תלך לשיעור. אם הוא אומר לך מילים כאלה, אם זה מה שאומרים, תורה, יהדות, זה מה שמדברים, לעשות שלום ולעשות כבוד בבית, אני רוצה שתלך לשיעור תורה. לא אכפת לי שיעור תורה, לא שיעור תורה. אם זה מה שיוצא משם, אני מוכן להשתבר. זה העבודה. והוא בא, והוא ברוך השם חי וקיים, ויושב ולומד. פלא פלאים. למה? אם אתה מאהיב קצת את החיים, עושה טוב יותר, הרווחת את כל החיים. זה כל הליל הסדר שלנו. תעשו שבליל הסדר יצא לנו טעם טוב מהלילה. ונאם יישאר עם זה כל החיים. לא ייפרד מזה, לא יצא מזה. בזה נוכל לחוג את החג, אנחנו, וכל עמך בית ישראל, בדיצה, בשמחה ובצעולה, שלכולם יהיה באמת חג שמח, אמיתי, לא שמחה חיצונית, שמחה פנימית, אדם יהיה סס ושמח כל הימים. נחוג את החג הזה, אנחנו, וכל עמך בית ישראל, ביחד עם כולנו, ייבנה בית המקדש, יגלנו הקדוש ברוך הוא גאולת עולמים, יחון על כל עם ישראל, יציל את כל עם ישראל, יציל את כל עם ישראל,